שלום לכולם, הגעתם לטנקי אונליין with subs, פרק 23, והיום אני עם... זה עם אלרוי. ואנחנו משחקים בקרב הנהדר הזה. קרב נהדר? אתה צוחק עליי. כולם פה רוצים אותי. הוא מדהים. אני אסלם בבסיס, יהיו איזה חמודים כולם פה. בואו נהרוג אותו. איך, פספס פעם. אני עוד איזה 28,000 נקודות עולה רמה. יפה. אחרי שלא שיחקתי הרבה זמן. אני חושב כאילו, כאילו הגיע חופש הגדול ואז נזכרתי בטנקי וחזרתי את זה. יש פה עוד איסיד ארורי. איפה? הוא איסיד הלבן כזה. אה כן, אני יודע. הנה אתה, והנה איסיד הלבן. זוזו כולכם. איסיד הלבן זוז, איסיד הלבן זוז, אל תפיל אותי. איסיד הלבן. למה הם לא עושים כלום? איך תדע? הם כן, הם תוקפים. וואי, כל כך טוב. אוי לא. ת'אנדר חזק פה קצת. טעיתי. תיזהר כשאתה נוסע אחריי, קח יש פה חיים, קח אותם. איזה? קח אותם. אני הולך להרוג את הריקושט שתוקף. לא, הריקושט הזה לקח אותו. תפסיק לראות ביסידה שלי. זה יסידה שלי, תפסיק לראות אליו. לא, אתה אל תנסה להרוג אותו. כי אם תנסה להרוג אותו, הוא ירוג אותך. יופי, סוף סוף. סוף סוף. רק תקווה שמישהו לא לקח אותו במה שאתה נוסע להכניס. וואו, הגנה חזקה שיש כזה, לצבע הזה. יש מישהו? אוי לא, סמוקי. לצבע שלך או לצבע שלי? לא, לצבע שלך. 33 מיסידה. כן, יש בזה משהו. אבל בקושי אני רואה פה יסידות. בואו נעצור את התוקפים האלה, אחד מת. זה הריקושט, אני מזהה אותו. הוא שם מוקש. איפה את? ראיתי אותך. אוקיי. הוא הספיק להחזיר את הדגל. אתה מאחוריי, טוב בו. אתה לא חושב שאתה קצת איתי כי אתה M1? כן, אני אומר שאני קצת איתי ואני M1. אני לא טוב בגולדים, אחי, זה כאילו... תמיד שיש גולד אני לא מצליח לתפוס אותו. גם אני לא טוב בגולדים, אבל אני עכשיו כבר לא מנסה לתפוס אותם. יש לך את הסופליי החדש? סופליי. לא, יעלה דולר כל אחד. כן, אבל אתה יכול גם לקבל משימות. כן. לא, עדיין לא עושה לי מה משימות. גם לי לא. לא יום אחד יצא לי. יום אחד. טוב, נראה לי אני מכיר את האורנית שלי. איזה אורנית יש לך? אין לי, אני קורא פעם. שאותו קניתי בהלווין ב-2014. יש לך רעשי רקע כואבים לאוזניים. מה זה? רעשי רקע כואבים לאוזניים. אוקיי. עכשיו לא. ואיך להחליף? איך אתה מתת? אתה מחליף. עשיתי צ'יינג פיטמן. רגע, 15-4 לנו, וואו. כן, 15-4 לנו, לא להם. זה טוב, זה מדהים. מה? ומה הולך לגשר? דרך אגב, אורי, אני טעיתי לעצמי... מה זה בעיקרון save the gold? שומרים על גולד שהקבוצה השנייה לא תיקח אותו. כאילו נופל גולד ואז אתם שומרים עליו? כן. אז אני אראה את הסרטון הזה שעשית, שיצא לו מזמן. כן, זה דוגמה לאחד מ-save the gold. אבל עכשיו כשיש את ה... איך קוראים לזה? הסופליי החדש? זה עוד יותר קל, לא צריך אפילו לחכות. פשוט כאילו אתה קונה, פשוט קונה... בעצם אתה קונה פשוט לפי הלומין בדולר. כן, שזה לא שווה בכלל. כי אפשר לקנות 12 לפי הלומין ב-4 דולר. באמת? כן, כי הלומין
לא כ... גולד. גולדים. אבל זה חמוד, זה ממש חמוד הסופלי הזה. כן, אתה יודע שכבר המצאתי את הסופלי הזה בטנקי אונליין סרט. יש אותו? בטנקי אונליין סרט? ראית אותו? מה, יצא? לא, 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 עונה 1 ו-2. כן, אני ראיתי 2. נכון, סמוקי מוריד גולדים. נכון. יופי. זה הרעיון של זה. אני לא יודע מאיפה הם לקחו את הרעיון, אולי פשוט צץ להם במוח. גם הגיוני. אבל מאז שהתחלתי לדובב את הסדרה לרוסית... יפה. אז הם ראו את זה ו... לא נראה לי הם ראו את זה שלי. כי הרעיון הזה כבר היה מזמן. תגיד לי ריקושט, מה אתה חושב על עצמך? ריקושט, לא ריקושט. אני לא אוהב את הריקושט הזה בכלל, סתם נשק מעצמם. הריקושט נשק מדהים, שיחקתי איתו הרבה זמן. אל תראו את ה... איך תמדת? אני פשוט רואה שכל מי שיש לו ריקושט בדרך כלל לא מסובב רובר, זה מעצמם. מה הוא? יש כל מיני נובים שלא מסובבים רובר ושמשים בריקושט. לא, זה נובים. כאילו אני רואה בשחקן השני שלי, יש שם באמת נובים. כן, גם אני רואה בשחקן השני שלי שיש נובים. זוז ממנו, אל תתקיף אותו. מה, אני לא תפור אותך. פשוט אל תתקיף אותם. אתה לא תמות. ויש פה עוד איסידה, שהוא בפס ל3 כוכבים. כן. בצבע הצבאי פורסטר. אז זה שעכשיו מת? לא, קוראים לו משהו כמו... איך יכולתי? מפס שלוש כבר. שנים לא נפלתי לדבר הזה. איזה משעמם כאן בבור הזה. איך אגב, מה אתה חושב על לדעת מה שאתה אומרת? על מה? אני לא צריך להיכנס לדעת מה שאתה אומרת, זה פשוט הכפתור כאילו נעלם לו. אתה צריך... קראת את הכללים? כן. מה היה רשום שם? צריך... כאילו קראתי כזה ברפרוף, לא בדיוק קראתי את הכל. גם אני קראתי ברפרוף. אני הבנתי שצריך לחכות להתחלה ורק אז להירשם. זה מה שאני חושב שזה. לא נכנסתי לזה עדיין, אין לי כוח. יש לי יהלומים אבל אין לי כוח. תגיד לי מה אתה מתקיף, אני צריך שתתן לי חיים ואתה מתקיף. רגע, לג, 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 לג. אני רואה. אתה פשוט עשית שם... ריקודים. אתה יכול לראות את זה בסרטון ש... כשייצא, ואני מקווה שזה יהיה היום, כי אני התחלתי לערוך סרטונים ממש מהר. זוז! יש לך לייגים. אתה לא אשם. עכשיו אין לך. חיים, חיים! תדאג, אני מתקיף. עכשיו תסתכל איך יפה אני מתקיף אותו והוא מת. 1, 2, מת. זה עם התמונטים האלה, תזוזו כבר! צריך לצאת פה חיים. זוזו. הוא מת באוויר, מה עובר עליהם? איך הוא לא מת? ומהר, מהר, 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 הלוואי שאני אספיק לשים את הדגל הזה ב-40 שניות שיש לי. נו, עוד קצת, רק עוד טיפ-טיפה, אסור רק שיהרגו אותי. אופס, למה לקחתי את זה? דרך אגב, רועי, אתה משתמש בקטמסיה סוג 8, נכון? קמטסיה, כן, קמטיש. צריך לקפוץ את זה או משהו כזה? כי התוכנות שלום שלי, מה זה קפוץ? כך בנדיקם. הוא שמע שבאיזי ויד ובבנדיקם, אבל בנדיקם יש לי את החינמי וזה רק 10 דקות, אתה יודע מה. פעם אני צילמתי עם בנדיקם וערכתי עם, איך קוראים לזה? פאורפוינט. פאורפוינט. הסרטון הראשון שלי היה בבנדיקם ופאורפוינט. לא, הוא לא היה בבנדיקם. הוא היה בתוכנה עוד יותר מוזרה ושאף אחד לא יודע איך משתמשים בה. סתם אני לא זוכר את השם שלה. זהו, כאן אני גומר את הפרק. יאו, סבבה. תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם, תנו לייק. אם אתם רוצים להשתתף בזה, תנצחו בתחרויות, או תנצחו בגיבווי, שאולי יהיה עוד פעם. וזהו. זה היה אחלה פרק, אני כאילו פשוט... תפסתי משמחה שראיתי שזכיתי. יאו, סבבה. אז זה היה כיף לסיים איתך פרק, רורי? כן. תקווה שתנצח שוב. כן. זהו. אני יכול להיות עוד פעם? למה לא? יודע. אתה יכול. זה גיבווי, כל אחד יכול לנצח, כמעט. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי. ביי.